ב100% כשאתם נותנים, אתם נותנים למקום שאתם יכולים להיות שקטים ב100% שזה עובר למקומות נכונים, למקומות טובים, ואתם יכולים גם להיות שקטים ובטוחים שלמי שאתם נותנים זה אדם שהוא מיוחד במינו, בעל מידות מיוחדות, אדם ישר מאוד, שהנתינה אליו זה 100% נתינה. כבעל, כאבא, שצריך ומחויב לפרנס את משפחתו, כל מה שאני עושה, עובד קשה מאוד, לא מצליח לפרנס את המשפחה. הגמח הזה נותן לי קצת גאווה וביטחון, כדי שאני לא אפול לגמרי לייאוש, חס ושלום. לדעתי, זאת המצווה הגדולה ביותר. בעזרתכם, משפחות בכי, דמעות, כאב, אצל עשרות משפחות. אין דבר גדול מזה. תזכו למצוות ומיליון תודות. שמעת תפילתי, ושבתי אליך תבוא. זה זכות לדבר על הגמח הגדול של חלוקת המצרכים שנעשית מדי שבוע בשבוע לעשרות רבות של משפחות ברמת גן, ואני יכול להעיד באופן אישי על הפיקוח האישי שלי שזה לא רק רמת גן, זה משפחות בבני ברק, באלעד, בראש העין, בפתח תקווה ובעוד מקומות ברחבי הארץ. הכל נעשה בהתנדבות, הכל נעשה לשם שמיים, עם כל כך הרבה אהבה, עם כל כך הרבה מסירות לכל גווני הקשת. כל משפחה שמתקשה, ולצערנו הרב יש היום הרבה משפחות, מקבלים את זה בכבוד עד לפתח הבית. אני נמצא כאן מדי שבוע ביום רביעי, ביום החלוקה, ב-12 בלילה, ואני פוגש כאן את הצעירים שהם אחרי עבודה של שעות, עם הזיעה ועם עמל, אבל עם כל כך הרבה חיוך, עם כל כך הרבה עושר. כל מי שתורם שקל, 50 שקל, 100 שקל, זה לא חצי טון, זה עשרות טונות. כי כל שקל זה מתחלק לאותם עשרות משפחות. זה זכות שלכם היום, בערב הזה, להעניק כוח וגב ותמיכה לארגון הגדול והנפלא הזה, שאני אומר לכם, זה מלאכים אמיתיים, וכל מי שיש לו חלק בזה, אין ספק שזכותו גדולה עד למאוד. תזכו למצוות וחזקו ואמצו. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. עוד תלמד לתת, לגלות סודות בסתר, להתיר את צבח הקשר, כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע.